לא רק סופגניות ונרות היו אתמול במעון ראש הממשלה, לחלק הפחות נעים הייתה אחראית הכלבה המשפחתית, קאיה, שנשכה את חברת הכנסת שרן השכל ואת בעלה של סגנית שר החוץ חוטובלי. הנה הכתבה של יאיר ויינרב. אומרים שכלב נובח אינו נושך. אני תיקנתי קצת את המשפט, לכן אני אומר תמיד, כל עוד הכלב נובח הוא אינו נושך. זוהי קאיה, הכלבה של משפחת נתניהו. פוליטיקאית משופשפת מתברר, היא ממש לא. כי כלב של ראש הממשלה היה אמור לנשוך את אנשי האופוזיציה, לא הקואליציה. הדלקת נרות חנוכה אמש במעון ראש הממשלה, כל הליכודניקים שם, שרים, סגנים, חברי כנסת. קאיה, הכלבה, כנראה נכנסה ללחץ. שנה כבר היא שומעת על האיומים מאיראן, והנה פתאום, ארבעה קנים של אש ופיצצת קלוריות כמו הסופגניה. חברת הכנסת שרן השכל הייתה הראשונה, בעלה של סגנית השר חוטובלי, היה ביס השני. פתאום פולשים אנשים לבית, מדליקים נרות ואש, אוכלים סופגניות, מדברים, שרים, אז הכלב קצת מרגיש מאוים. מה? אתה יודע, ליטפתי אותה, והיא נשכה אותי, זה באמת שטויות, זה לא כזה סיפור. אפשר, אני לא יודעת אם זה היה ידידותי, לא ידידותי, אבל זה באמת שטויות, זה דבר שקורה. כלבים ומנהיגים, משפחת נתניהו לא הראשונה שימצא כלבה והצילה אותה מהרדמה האכזרית. בעולם, החברות האמיצה בין מנהיגים לכלבים מסוכרת אפילו בהרחבה. בישראל, כמו בישראל, כלבו של מנהיג צריך לנשוך כדי לזכות בתהילה. ואגב, רק למקרה שמישהו מתכוון לעשות באירוע הזה שימוש שלילי או ציני, אז הנה לכם תשובה מוסמכת לשאלה אם אפשר לגלגל את האחריות לנשיכה על משפחת נתניהו. ומי שרוצה לפרש פה פירושים לגבי ראש הממשלה ואשת ראש הממשלה, זה כבר נתון לשיקול דעתו. אני כווטרינר לא נכנס לביצה הזאת. אולי...